תקשיב, נשארו עוד קצת זמן ואני אפילו לא לוט ירוק. אלי, השיטה שלי זה לקחת מלא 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 זמן, פשוט לקחת רק זמן, ואז בסוף שאין אנשים אתה יכול להתקשר אליי. לא נורא, אפילו אם זה יהיה לוט ירוק, הכל בסדר. יש לך פה טק טק. וואי, פאק. יש לך שום זמן. לוט כחול, עסקתי רק לוט כחול. וזהו, נגמר? כן. אז... לא נורא. אז אם את מוצאת, אם את מוצאה אייר, את יכולה להביא לי? כן. תודה. אחי, בוא נתקן לזה בבקשה. שלי. לא משנה, אל תביא לי אייר, אל תביא לי אייר. אוקיי. אז שאת מסיימת, תבואי פשוט אלינו. אתה צריך מיני? מי רוצה שוטגן כחול? אני. אוקיי. מה? וואי, תראו לאן השתגרתי, לא בטוח שאני אגיע. תגיעי. תפתחי פשוט מתי שאת מתחילה את זה, תפתחי וישר לזה.